חיוך בריא ואסתטי הוא הנכס החשוב ביותר להצלחה בחיים האישיים ובקריירה. מחקרים קובעים שבעת חיוך מלא משתחררים במוח אנדורפינים הגורמים להרגשה טובה יותר, אך אנשים עם בעיות שיניים נמנעים מלחייך. ברפואה הדנטלית קיימים כיום פתרונות מתקדמים המאפשרים למטופלים לזכות מחדש בחיוך מושלם, במראה אסתטי וביכולת ליהנות ממזון. שתלים דנטליים הפכו לפתרון המתקדם, היעיל והאמין ביותר לבעיות השיניים. הם מאפשרים השתלת מערכות שיניים שלמות בקלות וביעילות ומבטיחים חיוך מושלם, יכולת לאכול הכל ובקלות ושיניים קבועות ויציבות בעלות מראה טבעי ואסתטי. נובל ביוקר היא החברה הגדולה, המנוסה והמובילה בעולם בתחום פיתוח וייצור שתלים דנטליים ופתרונות מתקדמים להשתלת שיניים. השתלים המהפכניים ושיטות ההשתלה החדשניות של נובל ביוקר פותחו על בסיס מאות מחקרים ברחבי העולם. פתרונות אלו חוסכים סבל, עוגמת נפש, זמן יקר ומאפשרים למטופלים לזכות במערכות שיניים שלמות בתוך יום אחד, מבלי להמר על מראה פניהם ועל צורת החיוך שלהם לאחר ההשתלה. העמסה מיידית הוא מושג שיצר מהפכה בעולם הדנטלי. רבבות מטופלים בעולם זוכים בזכותו למהפך בחייהם ולאיכות חיים חדשה. מדעני נובל ביוקר השקיעו שנים בפיתוח שתלי טיטניום בעלי פני שטח מהפכניים המבטיחים היצמדות חזקה ומיידית של עצם הלסת לשתל. בזכות כך ניתן לחבר כבר ביום הניתוח את מערכת השיניים החדשה לשתלים ולאכול מיד לאחר ההשתלה. אחד הפתרונות הייחודיים של חברת נובל ביוקר הוא שיטת ההשתלה All on 4. שיטה זו מאפשרת בניית מערכת שיניים שלמה ביום אחד, המותאמת אישית למטופל ומקובעת על גבי 4 שתלים בלבד. All on 4 מתאימה לרוב המקרים של שיקום לסת שלמה, כולל מקרים של חוסר עצם. היא חוסכת חודשים של טרטור וסבל, חוסכת כאב ומאפשרת קבלת מערכת שיניים שלמה כבר ביום ההשתלה. מחקרים שעקבו אחר מטופלים בשיטת All on 4 גילו כי השימוש בשתלי הטיטניום של נובל ביוקר הניב למעלה מ-97% הצלחה. שיטה זו מיושמת מאז 1992 ורבבות מטופלים בעולם נהנים מיתרונותיה. שיטת ניתוח מהפכנית נוספת הינה שיטת נובל גייד. שיטה זו, שזכתה לאישור ה-FDA האמריקני, מאפשרת תכנון מראש של מיקום השתלים וזוויות ההחדרה שלהם. נובל גייד מבטיחה השתלה מדויקת וקלה של שתל בודד עד מספר שתלים בכל לסת, ללא כאב וללא חיתוך החניכיים. ההשתלה בשיטת נובל גייד מתבצעת באמצעות תבנית אישית למטופל המשמשת מעין GPS שמנחה את הרופא היכן ובאיזה זווית להחדיר את השתלים. זמן קצר לאחר החדרת השתלים מחבר אליהם הרופא את מערכת השיניים השלמה שתוכננה מראש באמצעות המחשב. בזכות יכולות אלו מקצרת תוכנת נובל גייד את זמן הטיפול ואת תקופת ההחלמה ומאפשרת לרופא השיניים לתכנן מראש את מפתח הפה ואת מראה החיוך של המטופל. הפתרונות המתקדמים של חברת נובל ביוקר מחזירים למטופלים את החיוך המושלם שלהם במהירות ומאפשרים להם לחזור וליהנות מאוכל טוב וממראה אסתטי ובריא מיד בתום ההשתלה. רק נובל ביוקר מציעה את הפתרונות היעילים והמתקדמים ביותר להחזרת החיוך שלנו, לבריאותנו ולמראה אסתטי מושלם.